היי, אני דימה ואתם צופים בנורמל וייפורס. אני חושב שסיגריות האלקטרוניות הם העתיד של העישון. אבל המושג סיגריה אלקטרונית יכול לעלות אצל כל אחד מחשבה שונה לגמרי. יש אנשים שחושבים על הסיגריה האלקטרונית הישנה שממש נראית כמו סיגריה, ויש כאלה שמכירים את הצורה המודרנית. אבל הרעיון בכולם הוא זהה. אז ככה, הכל התחיל לפני 65 מיליון שנה. בערך. הדינוזאורים נכחדו. ב-1963 הסיגריה הראשונה נרשמת כפטנט, אבל לא ממש מצליחה לתפוס כי אז עישון היה קצת באופנה. ב-2003, הון ליק, מעשן כבד מסין, ממציא את הסיגריה האלקטרונית המודרנית הראשונה, ומאז כל התעשייה ברובה מתבססת בסין. ב-2006 מגיעה הסיגריה האלקטרונית לאירופה. ב-2007 הסיגריה האלקטרונית מגיעה לארצות הברית, והפופולריות שלה פשוט מתפוצצת, ומשם הטכנולוגיה ממשיכה להתפתח ולהתפתח ולהתפתח. אז איך היופי הזה בנוי? מאוד פשוט. כל סיגריה מורכבת מסוללה, מכל עם מיץ ופייה. הפעולה של שימוש בסיגריה האלקטרונית נקראת בקלות אידוי. ומעבר לזה שזה צעצוע נחמד בשביל למלא את החדר בעדים, האלקטרונית גם דרך מצוינת בשביל להפסיק לעשן. בגלל שאפשר לקבל את כמות הניקוטין שמעשן רגיל לקבל, רק בלי כל הקקי שנלווה לסיגריה. אם יש לכם עוד שאלות על סיגריות אלקטרוניות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות. בסרטון הבא אנחנו נדבר על איפה קונים את זה, כמה זה בכלל עולה, ומה כדאי למתחיל לקנות. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. זה השם שלי. היי, אני דימה ואתם צופים בנורמל וייפורס. היי, אני דימה טוב, תוציא הכל, תוציא את כל השם, תוציא את זה. תוציא. אני דימה ואתם צופים בנורמל וייפורס. הערוץ שבו אתם יכולים לקבל גם וייפינג וגם פארמינג. אמן, אחי, לא הולכים לסיים את זה היום.